הוא אומר לך שהחברה הזאת לא טובה בשבילך, ואת מוצאת את עצמך לבד, גם רחוקה מהמשפחה? האם היא עוקבת אחריך או מחטטת לך בטלפון ללא רשותך? קרה לך שרצית לצאת מהבית והוא מנע ממך את היציאה הזאת? האם היא מונעת ממך לצאת עם החברים או עם המשפחה שלך בשעות הערב לבד? גורם לך להתנצל על כל דבר, למרות שאת לא אשמה בו? האם אתה מרגיש שהיא מקטינה אותך, פוגעת בערך העצמי שלך, מכנה אותך בשמות גנאי, אומרת לך שאתה לא גבר? את צריכה לבקש ממנו אישור על כל דבר שאת קונה? האם היא זורקת עליך חפצים? את מרגישה מאוימת רק מהמבט שלו, שגורם לך לפחד? אם את או אתה חווים את אחד או יותר מהסימנים האלו, נראה שאתם נמצאים בזוגיות אלימה. אל תישארו עם זה לבד. שתפו חבר או חברה, אדם שאתם מרגישים בנוח איתו, ופנו לקבלת עזרה מקצועית.